ובכוונה הבאתי את שני הגילאים האלה, כי יש לנו גם בן 18 שעושה מחזורים, מחזורי מחירות. כשאני אומר מחזורי מחירות, דרך אגב בוא נתן ככה טיפה מושגים מההתחלה, מחזור מחירות זה כמה אתה מגלגל, זה לא הרווח, ורווח זה כמה נשאר לך בכיס. מחזור מחירות של עשרות אלפי דולרים, ובמקרה גם הבן 67, שהוא ממש הבטיח לעצמו את הפנסיה, הוא גם מגיע לסכומי עתק באמזון. ובאמצע יש כמובן חילונים, דתיים, מבוגרים, צעירים, נשים, גברים, מהארץ, מחוץ לארץ, וזה מה שמדהים, שהמודל הזה מתאים לכולם, כל עוד יש להם משהו אחד משותף, שזה נחישות, התמדה, סוג של יזמות ככה מבפנים, וזהו, זה בגדול. אז ככה לפני שאנחנו נכנס למודל הזה,